כל ששר ליבי, כל חיי, לחמתי. שלום, לי קוראים נוגה של האדמה, ואיזה יופי שאתם פה איתי. היום אנחנו מדברים על הלבנה שהיא לבנת הזאב. הראשונה שפותחת את המחזור של 13 הלבנות. לבנת הזאב היא המובילה. הזאב הוא המוביל, הוא המדריך. הוא זה שמספר את הסיפור החדש. ואני רוצה לספר בכמה מילים את הסיפור הראשון שממנו מתחילה המורשת של דרך השמן. ובכן פעם, מזמן, כשעל אמא האדמה החיים היו לגמרי אחרים. אמא האדמה רצתה משהו אחר, היא רצתה שינוי, היא רצתה הרמוניה וסדר ויופי. אז היא הרימה את הידיים שלה ושרה את השיר שקורא לה עזרה של הכוכבים. ובני הכוכבים נענו לה והגיעו לפה, והתחילו לעשות סדר, התחילו לספר סיפורים חדשים. סיפורים של הרמוניה, של סדר. סיפורים שמספרים על המעגל של החיים, ואיך אפשר שכל אחד ימצא בדיוק את המקום שלו בתוך המעגל הזה. והם סיפרו את הסיפורים האלה שוב ושוב, עד שהסיפורים האלה הפכו מסיפור למציאות. הרבה מאוד זמן הם סיפרו אותם. כל כך הרבה זמן, עד שבאיזשהו שלב אנשים מסוימים אהבו את הסיפורים והתחילו ללכת אחריהם, ללמוד את הסיפורים ולספר אותם בעצמם. האנשים האלה, אנחנו קוראים להם שמן. הם אלה שממשיכים לספר את הסיפורים של סידאי ולהחזיק את התבניות של הסדר על הפנים של אמא האדמה. אז לבנת הזאב, מה שהיא נותנת לנו, היא האפשרות לספר סיפור חדש. כי כל אחד מאיתנו חי בתוך סיפור, בתוך סרט שהוא או היא בעצמה יצרו. שהיא או הוא הם הדמות הראשית בתוך הסיפור הזה. לבנת הזאב מספרת לנו שזה שסיפרנו עד עכשיו סיפור מסוים לא אומר שאנחנו חייבות וחייבים להמשיך ולספר אותו. אפשר לספר סיפור חדש. כי הסיפור שאנחנו מספרות מבפנים הוא המציאות שמתהווה לעצמה בחוץ. הסיפור שאנחנו מחזיקים בתוכנו, שהם האמונות שלנו, שהן הערכים שלנו, שהן מה שאנחנו באמת מחשיבים כאמת בעבורנו, הוא זה שמתגולגל אחר כך החוצה והופך למציאות חיינו. הסיפור הוא זה שבורא בעבורנו את המציאות שלנו. אם אנחנו מספרות סיפור של תקווה, אז הכל אפשרי בעבורנו. אם אנחנו מספרים סיפור של פחד, אנחנו חיים מקובצים ומאוימים. אם אנחנו מספרות סיפור של שמחה, אז זה מה שאנחנו חוות וחווים בחיים שלנו. אם אנחנו מספרים סיפור של קורבנות, אז כל העולם נגדנו. לפי בחירתנו, ולפי בחירת הסיפור שלנו, ככה תתהווה המציאות, החיים והבריאה שלנו. הפיזית, האנרגטית, הרגשית והנפשית, הכל. והדבר הכי נפלא בכל זה, שזה בידיים שלנו. אז אני מזמינה אתכם לבוא לטקס לבנה מלאה, שבו ביחד אנחנו נבחר ונספר סיפור חדש לחיים שלנו. נוכל בתוך מעגל מקודש, עם אש, בדרך השמנית העתיקה שממשיכה את הסיפור של סידאי, לברוא מציאות חדשה, כי זה הכוח של הטקס. כל הפרטים על הטקס יהיו כתובים פה למטה. ועד אז אני מזכירה את הדבר הכי חשוב. אמא האדמה אוהבת גם אותך וגם אותך.